כשהיינו הולכים לדיסקוטקים, למועדוני לילה, ואומרים לך, סליחה, זה מועדון חברים, עם מסר כל כך ברור שלא רצוי בך כאן, בתור ערבי. זה היה צובט בלב. והיינו הולכים מכות בכניסה, היינו הופכים שולחנות, דוקרים אנשים, שוברים הכל. לא הייתי נרגע אפילו עד שאני רואה דם. וכמובן היינו מסיימים את הלילה בבית מעצר. גדלתי במשפחה יחסית חילונית, אורתודוקסית. אבא שלי הוא במקור יווני, אמא שלי ערבייה נוצרייה. אהבתי הרבה לבלות בקרבת הדודים שלי. הם היו בעולם של הפשע והסמים. אני נחשפתי גם לסמים בגיל מאוד צעיר. ראיתי סמים מול העיניים שלי בגיל 6, 7. בגיל 17, 18 אני פשוט התחלתי להסניף הרואין. הייתי אדם אלים. כשהייתי נקלע לצרה מסוימת, הייתי משתמש הרבה באלימות, כי לא הייתה לי שפה אחרת שידעתי אותה. תמיד הייתי חוזר למיטה. הייתי מזיל דמעות שם, הייתי אומר, אני לא אוהב את העולם שאני נמצא בו. פשוט לא אהבתי את החיים האלה, למרות שנמשכתי לשם והשתעבדתי, אבל לא אהבתי להיות שם. הייתי בטאקל עם אדם שכביכול הפכנו להיות אויבים. באיזשהו שלב הוא חיפש אותי, הוא שילם כסף למישהו עבריין מעולם תחתון. הוא הציע לו כסף כדי להוריד אותי, לרצוח אותי. באותו היום אני התחלתי לחפש אותו ולתכנן מתי שאני רואה אותו אני מסיים את הסיפור. פגשתי אותו באיזשהו יום. ראיתי אותו, הוא שלף סכין, הוא בא אליי, אני גם שלפתי סכין. קפצנו אחד לשני בריצה והתחלנו לריב. תוצאה מכך הוא קיבל 13 דקירות בכל חלקי גופו. והיה אפשר להגיד, אני ראיתי אותו מת בידיים שלי. נעצרתי, לקחו אותי לבית מעצר, ברדיו אמרו שהיה דקירות בחיפה בשעות הבוקר, הבן אדם הוא במצב אנוש. בזמן הזה אני הייתי מאוד מדוכא בתוך הבית, אסור לי לצאת. 5 פעמים ביום השוטרים היו באים לבקר אותי בבית. כמובן התחלתי להשתמש בהרואין יותר ויותר. הבשר שלי ממש היה דבוק בעצמות ולא הייתה לי שום תקווה. בתקופת המעצר בית שלי אני יצאתי לסגור חשבון עם מישהו. פתאום קרה משהו על טבעי. משהו לקח את הכוח שלי כמו רנטגן, אני לא ראיתי אור, אבל חדר אל תוך העצמות שלי, נפלתי הרצפה, שמעתי קול חזק. קרלוס, כשתחזור הביתה תדבר עם מישהו שהוא נקב בשם שלו. אני שמעתי את הקול הזה פעמיים, וזה היה כל כך עם סמכות ועם המון אהבה. לא יודע אם הכל היה מבפנים או מבחוץ, אבל לא יכולתי לברוח מהמסר הזה. לכן חזרתי הביתה ולמחרת התקשרתי לבחור. הוא בא אליי לבקר בבית, שיתפתי אותו בכל מה שקרה לי לפני יום. ספר לי שישוע הוא אוהב אותי, הוא נצלב למען חטאיי, הוא מת, הוא קם לתחייה, והוא מוכן לקבל אותי כאחד מבניו ולסלוח על כל חטאיי. אמנם לא הבנתי כל מה שהוא אמר לי, אבל פשוט משהו בתוך הלב האמין לדברים שהוא אמר. הייתי כל כך צמא כאילו במדבר ומצאתי מקור של מים. אני קפצתי על זה. אמרתי, מה אני יכול לעשות כדי לקבל את מה שאתה אומר? למרות שבאותו הזמן היה לי מאוד קשה לקרוא ברך, ובמיוחד שמישהו יושב לידי. אבל עשיתי את זה, צייתי, אני קצת רעדתי, עצמתי את העיניים שלי, אני אמרתי אחריו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי האבות, אני פונה אליך בתפילה, מעומק ליבי, אני מאמין שאתה נמצא. אני חוזר בתשובה בכל ליבי,
אני פשוט זקוק לסליחת חטאיי. אני מאמין בישוע, שהוא מת על הצלב למעני, ואני גם מאמין שהוא נקבר וקם לתחייה. אני בוטח בו ובוטח בך שתיתן לי את הסליחת חטאים ומזמין אותך לבוא אל חיי. באותו השניות שאני הייתי חוזר בתשובה, אני הייתי מרגיש כמו גלים של אהבה שממלאת את ליבי, את גופי, את השכל שלי. התחלתי לבכות בכי לא מהעולם הזה. זה נשמע הזוי, אבל היה לי מפגש חי עם אלוהים. רוחי נפגשה עם אלוהים, וזה גרם לי לשינוי, וידעתי שקרלוס הוא פשוט מת. שקמתי על רגליי בחדר, פשוט היה לי 5 גרם של הרואין בתוך החדר, שזה צורך שאני חייב לקחת אותו יומיומי. פשוט לא הרגשתי משיכה לסם. אין לי משיכה בכלל לסם. אני לא עברתי גמילה. זה פשוט קרה לי. יש לי משיכה אחת בלבד. זה להכיר את אלוהים. זה לדעת את ישוע. אחרי 1.5 שנה מצאתי את עצמי עומד מול השופט. אחר שהוא אומר לי, קרלוס, אני רואה פנים שלך השתנו, אתה נראה טוב. הוא ראה משהו אמיתי עומד מולו. והוא נתן לי הזדמנות, וההזדמנות הזאת הוא שלח אותי לעבודות שירות בת 6 חודשים, וכך זה הסתיים. אכן חיי הם השתנו, מקצה לקצה. ישוע הוא אדון האדונים, הוא מלך המלכים, כפי שמתואר בברית החדשה. הוא טיהר אותי, הוא נתן לי לב חדש, הוא החליף לי את השנאה לאהבה. זה לא ישוע שהכרתי אותו בילדות שלי, שכל פעם אני רואה צלב תלוי על הקיר. אני חייב לעשות את הסמל הזה. הוא ידע שהוא הולך למות למעני ולמען החוטאים. הוא ידע שהוא הולך לקום ביום השלישי, והוא ידע לכל אלה שרק ירצו לחזור בתשובה, הוא מסוגל לשנות את חייהם, כפי ששינה את חיי.